נמצא, מה זה תפורה עליך? יש לי משהו מיוחד, ספיישל פור יו, משהו שאתה תתלהב ממנו. אמר לו, איזה מצווה עכשיו? אמר לו, לא מצווה, לא מצווה, אני מדבר איתך עכשיו, אני הבנתי את השפה, אני מדבר איתך עכשיו בצורה אחרת. יש עוד שבוע וחצי, לג בעומר, שמעת? לא שמעתי. אומר לו, מה זה לג בעומר? אומר לו, לג בעומר, אצל יהודים עושים קומזיץ, יושבים, שרים ליד המדורה, גיטרה, עניינים. אני מבין שקומזיץ בכלא זה קצת מסובך, אבל ערב שירה, מתאים לך. אומר לו, כמה דברי תורה הולכים להגיד, כמה מצוות צריך לעשות, איזה ברכה מברכים. אומר לו, אין ברכה, אם אתה לא רוצה דברי תורה, אפילו אני מוכן. נבוא, ניתן ערב הוואי יהודי לאסירים, אסירים יהודים, ישמחו, בטח עושים כל מיני פעם איזה קונצרטים או מופעים לכל מיני אסירים. ניתן מופע ליהודים. סתם מופע, חצי שעה, 40 דקות, נביא כמה חבר'ה, נגנו כמה שירים יהודים, יזכירו לנו את בית אבא. מתאים לך? הרבי חושב שתי דקות, אומר לו, אין ברכות, אין מצוות, רק שירים, יאללה, תביא. טוב, יוסי טבל, מה עכשיו? עכשיו הוא הסתבך, עכשיו יש לו אישור. איך, מה עושים עכשיו? הגיע לג בעומר, יוסי טבל נכנס ל-770, תופס איזה בחור, אומר לו, ראית פעם אורגן? אומר לו, כן. אומר לו, יופי, התכנס לאוטו. ראית פעם, קיצר, תופס פה איזה 3-4 בחורים. כל אחד שראה פעם איזה כלי נגינה יודע להחזיק אותו איך שהוא. יאללה, מוזמן, בכבוד, אתם עכשיו, אתם להקת חב"ד, נוסעים לכלא. בדרך כבר תתאמנו, בדרך כבר תחליטו מה שרים. זה לא משנה מה, העיקר זה להיכנס לשם, להגיע ליהודים האלה. איכשהו נגיע, אתם תתחילו לשיר כבר, הם כבר ישכחו מה שצריך, הם כבר, הם כבר, הם כבר, מה שנקרא, יפעילו אתכם. טוב, נוסעים לכלא, הגיעו, מכיוון שזה בית כלא, צריכים להכניס את הדברים, אישורים, הגיעו מוקדם מאוד, שעתיים לפני הזמן, מתארגנים, נכנסים, בינתיים יוסי טבל נכנס, מה שנקרא קצת לדבר עם הרבי, ככה, עוד הזדמנות ככה להציק לו. יושב מדבר איתו, הוא בצד אחד של השולחן, הרבי יושב במשרד שלו, בשולחן שלו, בכיסא שלו. מתחיל לדבר, מה העניינים, מה נשמע, מה קורה? ואז יוסי טבל אומר לו, רבי, תפילין, הנחת היום? הוא אומר לו, לא, לא מניח. הוא אומר לו, אז אתה מוכן להניח? רבי אומר לו, מה השאלה? מה? בטח, בטח. טוב, יוסי טבל, מרוב הבעיות שפחד להכניס לכלא, יתנו אישורים, לא יתנו אישורים, כן מצוות, לא מצוות, הוא לא הכניס את התפילין. הוא קם, בלי לדבר יותר מדי, קם, עוזב את הפגישה באמצע, יוצא החוצה, גם לצאת מהכלא זה לוקח כמה דקות לעבור את כל השערים והמחסומים, בדיקות, שלא הבריח שום דבר. ניגש לאוטו, מוציא את התפילין, עובר עוד פעם בדיקות את הכל, נכנס לרבי למשרד, עברו איזה 5-7-10 דקות, אומר לו, רבי, הבאתי לך את התפילין. הרבי מסתכל עליו, כאילו על מה שנקרא, אנחנו כבר הבנו אחד את השני. מה, לא קלטת שאני מסתלבט, שאני צוחק עליך? אני לא בקטע. אני מחכה, כאילו בצחוק זורם איתך, אבל לא... אני לא מקיים מצוות, אני לא מהאנשים האלה כמוכם. עכשיו, לא נעים לו, יוסי טבל עומד במשרד, באמצע המשרד, מחזיק את התפילין ביד שלו, הרבה יושב מולו. מה עכשיו עושים? מאי נעימות, מה שנקרא, הוא החליט שהוא... מתקדם קדימה, ניגש אליו, בלי לדבר יותר מדי, מרים לו את השרבול של יד שמאל, לוקח את התפילין, שם לו על היד, אומר לו, רק תגיד אחריי, ברוך. הרבי נהיה בשקט, פתאום אין לו מה להגיד. אומר לו, רבי, מילה מילה אני אגיד איתך, אין לך מה לדאוג, זה לא בושה מה שנקרא, גם אני פעם הייתי כזה, לא הייתי לדבר, כן, בגלל גיל שנה וחצי, כל אחד. אומר לו, תגיד אחריי, ברוך. השקט, מה שנקרא, מנסר באוויר, הוא מנסה ככה עוד פעם, פעמיים, תגיד ברוך. ופתאום הרבי ככה, מתאפס על עצמו, מתחיל להגיד בורי חתו השם אלוקני מלך הוא אלום אשר כדישו נמצאת לצבוני לא ניח תפילין, מה שנקרא, יש לו איזה בנוסר, בניסח, במנגינה, הגיר זה דיאנקיסה, הוא יש לו איזה מהבית, מה שנקרא, אתה בא להגיד לי ברוך, אני
יודע את זה יותר טוב ממך. טוב, עכשיו אם שדבר בין יד לראש, אין מה לשאול אותו. מהר מהר מגלגל את התפילין של יד, עשה את התפילין של ראש, פותח לו את הדף, אומר לו, תגיד שמע. אין לי מי לדבר. הרבי פורץ בבכי, מתחיל לבכות, אבל בכי של ילד קטן. בכי מתפרץ, בן אדם. בגיל 50, 40, לא יודע, בגיל 50 הוא היה כבר, 50 פלוס, קרוב ל-60 מסתומה. בוכה, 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 בוכה. 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה הרבה יושב שם, לא מסוגל להתחיל לקרוא מהדף את המילים. רק בוכה. בכי, אבל בכי של ילד קטן. אחרי חצי שעה הוא ככה מצליח קצת להתאפס על עצמו, קצת אישו, קורא את השמע ישראל, מסיים השם לוקח עם אמס, מוריד את התפילין, עכשיו יוסי טבע לא יכול להתאפק, אומר לו, רבא אתה חייב לי הסבר, אני חייב להבין מה שהיה פה, אני שנה שלמה רודף אחריך, אתה מנתק לי טלפונים, לא מצוות, לא ברכות, לא תפילות, לא מצות, לא ל"ג בעומר, ופתאום פה, פתאום אתה מתעורר, אני רואה שאתה, מה שנקרא, יודע יותר טוב ממני, אתה יכול ללמד אותי. מה היה פה? מה הסיפור שלך? אומר לו הרבי, אני הייתי נער צעיר אחרי בר מצווה, ממש, כאילו, התחלתי מה שנקרא, בר מצווה, אבא שלי קנה את תפילין, ואחמון ניצן פרצה השואה, הגיעו הנאצים לעיירה, וביום שהם נכנסו לעיירה, תפסו את אבא שלו ואת אמא שלו ואת דוד שלו, קשרו אותם מאחורי העגלה, גררו אותם בכל העיירה, מה שנקרא, הוא ראה את ה... על היום הראשון הוא ראה את המפלצת בהתגלמותה, ובאותו יום, זה היה כמה זמן קצר אחרי הבר מצווה שלו, הוא קיבל החלטה שאם הוא יצא חי מהתופת הזאת, הוא ינקום בקדוש ברוך הוא עד הסוף. הוא ינקום בו על כל הסבל שהוא עשה לעם ישראל. והוא יצא מהשואה והגיע לארצות הברית ונהיה רבי רפורמי, הוא אחד הרבים, יש לו טמפל גדול, ועיקר עיסוקו שהוא עסוק בזה כל השנה זה לחתן יהודים עם גויות, כמה שיותר יהודים עם גויות, ויום החתונה הכי גדול אצלו בטמפל זה בתשעה באב. תשעה באב זה יום החתונות אצלו בטמפל, כמה שיותר יהודים התחתנו, לא יודע להגיד התחתנו, התמסדו עם גויות, רחמון אצלן. ואומר לו, כל השנים האלה הצלחתי לשמור על עצמי בצורה מוחלטת, לא להתקרב לשום עניין של יהדות, לא להריח יהדות, לא להרגיש יהדות, לא לגעת ביהדות, וברוך השם, מרחאות, ברוך השם, לא נגע בי הדבר, הסדרתי מה שנקרא עד הרגע שהתפילין היו על היד שלי. כשזה היה עליי הרגשתי שאני לא יכול לעמוד נגד זה, משהו השתנה בי. כשזה היה עליי, נשברתי. לא יודע מה היה בקונצרט, אבל מנגינה אחת בטוח התנגנה באותו יום. אותו רבי שינה לגמרי את דרכו. נפח להיות יהודי, שומר תורה מצוות, אחרי כמה ימים בהתקשר ליוסי טבל, תבוא אליי הביתה, תלמד אותי יהדות. אחרי שבוע, שבועיים, הזמין אותו לבית, תכשיל את המטבח, שינה את הכל לגמרי, שבת, כשרות. ככה במשך כמה חודשים טובים, אדם שומר קלה כבחמורה, עברו כמה חודשים טובים, אני לא יודע להגיד בדיוק, עברו כמה חודשים, בדרך כלל ממש כשנשפח, סימן שלא אמרו עליו לחיים. זה סימן בדוק. אם זה נשפח, אני יכול להבטיח לך שלא אמרו על זה לחיים. חיים לחיים. זה רמז כנראה בשבילי, אתה יודע, התורה רומזת בעליונים ומדברת בתחתונים. חיים לחיים. אחרי כמה חודשים, מתקשרים אליו, יום ראשון מתקשרים ליוסי טבל, מדברים כאן הבנים של הרבי, הבן של הרבי. בשבת אבא קיבל התקף לב, היה במצב מאוד קשה, ובשעות האחרונות שהיינו איתו ביחד הוא ביקש מאיתנו שרק אתה תטפל בקבורה שלו. הוא אמר שבזכותך הוא חי בחודשים האחרונים שלו כמו יהודי,
ובזכותך הוא רוצה להיקבר כמו יהודי, הוא לא מרשה לנו להחליט שום דבר איך תראה הלוויה. שום דבר. רק אתה תחליט ואתה צריך לבוא לפה לנהל את הכל. אני רוצה, לא רוצה לדבר פה יותר מדי על עצמי, אני אוהב לדבר על עצמי, אבל זה לא המקום, לא המקום מתאים לסנזנטי לדבר על עצמי. ההגעה שלי השנה לרבי של המלך המשיח הייתה מסיבה אחת. כי ידעתי, אצלי היה פשוט שבאקל צריכים להגיע, הרב לנצ'ל יש לו זכות מגיע אישהו ביתו ו... ושכונתו ו... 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 ועירו כמעט כל שנה. אני אצלי להגיע לרבי באקל אישהו ביתו זה פשט, זה יותר מאשר לאכול מצות ביום כיפור. לא יודע, זה... לא יודע, זה יותר מאשר כל התורה כולה. מה, לא? אין משהו כזה? זה אצלי אקל, אקל אצל הרבי של המלך המשיח זה... זה עיקר היהדות, לא יודע, ברור. ההגעה שלי לפה השנה, עם כל הנסים שלנו, עם הדרכונים והוויזות והכרטיסים, זה לא היה בדרך הטבע, זה היה מסיבה אחת, זה היה מסיבה שפשוט ישב בן אדם טמבל כמוני וידע שככה צריך להיות וככה נהיה. כי הרי, כמובן, הכל כתבנו הרי בשביל המלך המשיח, ברכות על כל צד ושעל, על כל 10 מטר שאנחנו הולכים בשדה תעופה אנחנו רואים ניסים. אבל זה בזכות זה שבאקל יש כוח לכל אחד לקבל את ההחלטה לעשות את זה וזה קורה. בחורים יושבים פה, ברוך השם, קהל נכבד מאוד של תמימים. כל גודל, בום עיוור ופיסח, אתה ישר מדלג לכל גודל. יש עיוור ופיסח, הרב ויולדת, לפני שאתה מגיע לקהל גודל. יש פסוק שלם להגיד, קראו איזה, אך אתמול קראו איזה פה, הרב שאת המלך המשיח קורא איזה על הבימה של עץ, מה יש לך יותר מזה? הנה אני מביא איסו, מרצופון, וקיבצתי מירקסי אורץ. בום, תשמע, יש גם עיוור וגם פיסח, זה לא עולה, יש קהל גדול. והכל גודל הזה שנמצאים כאן, קהל גדול כפשוטו, גדולים שבהם, הגיעו מתוך מטרה אחת, להשתנות לגמרי. הכוחות שיש אצל הרבי של המלך המשיח, להשתנות הם כוחות אינסופיים. הרבי של המלך המשיח מעניק את הכוח הזה של המלך, עומד על בימה של אצבע הזרה וקורא. ומעורר שהמלך שליח הוא להשמיע דברי הקל, הוא מעורר את כל הקהל כבשעת מתן תורה כפשוטו. הרבי של המלך המשיח הופך כל אחד מאיתנו למלך, למלך במובן רוחני, למלך כפשוטו להשפיע באזור שלך, לחולל את השינוי סביבך, ובמלך במובן הגשמי, מה שאתה רוצה באקל, אתה יכול להחליט פה את ההחלטה, לא להחליט מה תעשה בארץ כשתחזור אי שם, אם תחזור, מתי שתחזור, איך שתחזור, ואז מה שיהיה. ההחלטה מתחוללת עכשיו. בחורים יושבים פה ברוך השם, כאן נכבד, מי... למי קטנם, כן, כל גודל, איך זה הולך, כן. תגידו לחיים, לא יודע מה איתכם, צריך להגיד פה לחיים. זה הבקבוק הראשון שהיה מקודם? לחיים רבי שליט המלך המשיח, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח הנבואד. וכל הבחורים שנמצאים פה, צריכים לדעת דבר פשוט. צריכים לדעת דבר פשוט. שבעזרת השם, יש כאלה שאצלם זה עוד בשנה הקרובה, יש אצלם שזה יקרה עוד שנתיים, יש כאלה שזה יקרה אצלם עוד 5 שנים, אפילו יכול להיות יש כאלה שאם זה יקרה אצלם בדרך הטבע עוד 7 או 8 שנים, 9 שנים. מקטנם ועד גודלם, כולם צריכים לדעת שכאשר יום אחד תבואו לארץ אחרי קבוצה, שנה, שנתיים, 3 אחרי קבוצה, ותבואו לארץ ואמא שלכם תיקח אתכם לחנות חליפות, שאמא שלכם לוקחת אתכם לחנות חליפות, זה או בבר מצווה או לפני חתונה, ואז היא לוקחת אתכם לחנות של החליפות ומודדת עליכם חליפה מתאימה בגודל המתאים, בצורה המתאימה, שתראו פעם אחת כמו בני אדם. ואחרי זה לוקחים אתכם לחנות של כובעים. יש כזה דבר, מי שלא יודע, חנות של כובעים. חוץ מבר מצווה יש חנות של כובעים, גם עובד גם אחרי בר מצווה. יש כאלה שלא יודעים, אבל אני אומר לכם, יש, בדקתי.
אני לא מצליח, תפתח את זה. לא עליי. שחררתי זה אתה. ו... חנות של כובעים. ופעם ראשונה אחרי הבר מצווה, או פעמיים אחרי הבר מצווה, בחור עומד מול חנות כובעים, ומודדים עליו כובע, ומסתכלים עליו ממין השמאלה, כן, הכובע מתאים. סוף סוף יש לו כובע ומתאים. וחליפה מתאימה. ואחר כך מבישים עליו חולצה מגועצת. אני לא יודע אם אתה יודע, יש אפשרות גם לגייס חולצות. יש כזאת שיטה, שיטה סודית, לא ידועה. אומרים שקיימת כזאת שיטה לגייס חולצה. תעקם את זה. אתה מנסה לגלות לא איך לפתוח. ואני פותחן מקצועי. למה נתתי לו? לא הצלחת? יש לי פה, לא צריך. ולוקחים אותו אחרי שמה שנקרא, הוא עם נעליים נתימות, נעליים מצורצחות, חולצה מגועצת, חליפה חדשה, כובע מסודר. אומרים לו, היום אתה הולך לפגוש מישהי שאיתה אולי תקים את הבית שלך. בחורה, לא יודע, בחיים שלך לא ישבת לדבר עם בחורה. ואתה תשב ודבר איתה. וכשישבים לדבר עם בחורה למען הקמת בית, צריכים לדבר איתה איך אמור לראות הבית. ויש כאלה שיושבים ומדברים איך צריך לראות הבית, בית חסידי כמובן, בחור חסידי ישב, הכינו אותו, שמע, מתאר לעצמו, ראה בתור בחור, ביקר בכל מיני בתים של חסידים, דמיין לעצמו ככה ודמיין לעצמו ככה, וראה אצל ההורים שלו והיא ראתה אצל ההורים שלה. ובחור מתיישב מול הבחורה, והדבר היחיד שבוער לו לדעת, האם היא מוכנה לבוא איתו לשליחס. זו השאלה החשובה ביותר שהוא רוצה לשאול אותה. האם אנחנו, אני ואת, הולכים להקים בית של שליחות, בית של הרבי של המלך המשיח? וזה לא מתחיל, השאלה הזאת, למה מדברים עליה עכשיו? יש פה בחורים ישיבה קטנה. בחורים נמצאים פה. זה מצד לכם, סגל. זה סגל, נכון? השאלה הזאת לא מתחילה כשבחור מגיע... לא יודעת, אני יש לי פה קצת, סגל פה דואג לי. השאלה הזאת לא מתחילה באיזשהו הכנה לנישואין כשבחור נוחת בארץ ואמא שלו שולחת אותו לחנות חליפות. אז הוא מתחיל לחשוב, רגע, מה יהיה איתי? רגע, מי אני ומה אני? רגע, האם אני שייך לפה? כבר התייצבה דעתי, שר כוח. כבר התייצבה דעתי, אני כבר יודע מה אני רוצה, אני כבר בחור בוגר, עכשיו התחלתי לחשוב על החיים, עכשיו התחלתי לחשוב איך אני רוצה שיראו חיי, מי אני? אשרי איש שלא ישכחך. בחור שמייצב את החיים שלו מגיל אפס, הכוונה מגיל אפס, ממוצאי ג' תשרי טוב שין פי ג' שנה סקל, כשהוא היה ב-770. והחיים שלו התייצבו לכיוון אחד, כיוון של ביטול אל הרבי של המלך המשיח. כיוון שאני שייך, אני מוסר את כל אשר לי. אקל, ניקלים אל המלך. אקל מוסר את כל אשר לו. בחור הופך להיות הבימה של עץ שמעמידים בעזרה. חבר'ה, תתחילו ללמוד שיחות של אקל. כל פרט ופרט במצווה של אקל הם דברים שנוגעים לעצם יסוד היהדות. לא עשתה מצוות אקל, מצוות תוף ריש יוד בייס בתרי"ג המצוות, היא מצווה של הרבי של המלך המשיח המחדש אותה ומקיים אותה בלעדי. זה לא סתם, זה מצווה שאמורה להיות בוערת אצל חבניק. אנחנו כבר נמצאים כבר ג' יממות בתוך אקל, ויש כאלה שעוד לא נפל להם האסימון, שאומרים אקל זה ישמע להם איזושהי מעמסה, איזושהי יציאה, איזושהי חפירה. חבר'ה, אקל זה מצווה דאורייתא של הרבי של המלך, זה לא, אין הגדרה אחרת למצווה הזאת מאשר מצווה שהמלך מקיל. וזה לא מתחיל בסוג הזה, מתחיל מראש השנה, מיום ראש השנה הזה עד יום כיפורים הבא לנו לטובה, כפי שהרבי של המלך המשיח מגלה. כל רגע ורגע, כל התכנסות, כל מקום, כל זמן, אנחנו הופכים להיות הבימה של עת שעליה המלך היה קורא.
והמלך קורא למען ישמעו, למען ילמדו ויורו אסבה אלוקיכם. זה מתחיל מההתוועדות הזאת. בחור שרוצה שאי שם, אי פעם, עוד 3, 4, 5, 7, 8 שנים, כשהוא יתיישב ויכנס עיני עולם הזה, רחמון ליצלן, ייכנס למושגי עולם הזה, ויתיישב לדבר איך ייראו החיים שלו כביכול, וימונח אצלו בגלל התשרה הזה והלאה, שהוא מסור רק לרבי שליטה המלך המשיח ולא לשום דבר אחר. הוא לא מכניס שום שיקולים זרים, הוא לא מכניס שום חשבונות צדדיים, לא חשבונות קדושה ולא חשבונות, טוב אני פה בתחת מגבלות צו איסור פרסום, ולא שום מגבלות אחרות. הוא כל כולו מה הרבי דורש ממני, והרבי דורש כל הסיבה שאני הולך ולובש את החליפה היפה הזאת ולובש את הכובע היפה הזה ומתנהג כאדם מן היישוב, כאילו אני לא באמת כזה נורמלי, אבל אני מתנהג כאילו אני נורמלי ומדבר דיבורים נורמליים. זה בשביל שלרבי שליטה יהיה עוד בית חב"ד, שיהיה עוד מקום, עוד נקודה, עוד נקודה על פני הגלובוס, שלרבי יהיה שם בית, לא בית במובן של עוד איזה בלבו שיארח תמימים במקרה הטוב, לא יודע מה יש לכם, איזה פאר המושגים הנעלים ביותר שיכול לעלות, חבר'ה, בית חב"ד כפשוטו, בית של הרבי שפתוח 24 שעות ונוהג לעוד יהודי, לעוד איזה אומלס, לעוד איזה מסכן, לעוד איזה דפוק. לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור שהרב זמרון הגיע לבת ים, אז נפל עליו איזה יהודי, הוא מסתובב היום בבת ים, קוראים לו ישראל ביטון, אחד מהנה, הרב לשנר, בוגרי בת ים, מכיר אותו טוב. הוא עד היום אחד הרציניים של הבית חב"ד. הוא מתקשר לכל הזמן, אני צריך שיחת גאולה, צריך זה, צריך זה. אני אומר לו, אין בעיה, תקשר, תקשר, אני אתן לך, אין בעיה. בקיצור, הרב זמרוני פותח בית חב"ד, הראשון בארץ הקודש. ונופל עליו בן אדם, בוא נגיד שעל פי הלוכי יש להסתפק אם אדם צריך להניח תפילין או לא. והוא בא לרב זמרוני, אומר לו אני רוצה להניח תפילין, הרב זמרוני אומר לו בסדר תבוא אחר כך נראה מה קורה מה זה, בכל זאת בית חב"ד זה בית חב"ד, מקום מסודר, מקום שצריך לקבל אנשים, אם אתה תעמוד פה תניח תפילין לך תדע כמה זמן ייקח התפילין, לא יודע מה היה השיקולים, השיקולים היה תלך תבוא תלך תבוא. ככה עוברים כמה שבועות, הרב זמרוני מקבל מכתב, ראית את הצילום של זה? מזכירות כמו שאת אדמו"ר של המלך המשיח, הרב בנימין קליין כותב לרב זמרוני, אומר לו פנה אלינו יהודי בשם ישראל ביטון, שבית חב"ד לא נותן לו תפילין, נא לדאוג לנה לתפילין. הרב זמרוני רץ, כל עוד נפשו בו, מחפש סופר שיש לו תפילין מוכנות, קונה לו תפילין חב"ד 4x4 מה שנקרא, בא אל ישראל ביטון, אומר לו זה תפילין שהרבי שלח לך, הרבי דאג שיהיה לך תפילין, קח תפילין. חבר'ה, בית חב"ד, בית חב"ד לבנות, כל הסיבה שאתם לובשים כובע יפה אי פעם, פעם ראשונה בחיים שלכם, לובשים חליפה מתאימה למכנסיים, שנייה, אתה בר מצווה לבשת, יש כאלה שבר מצווה קיבלו כובע מאח שלהם, אה? יש גם כאלה, יש, תתפלא. אבל נגיד פעם שנייה, בשבילך, אורן, אנחנו זורמים איתך מה שנקרא. פעם שנייה, מה אתה עושה פה? מתי הגעת? שר כוח. חבר'ה, לחיים, לחיים. כל הסיבה שלובשים בגדים יפים ונעליים יפות זה לא בשביל שתהיו נורמליים, בשביל שתשאלו שאלה אחת, האם את מוכנה להיות מסורה לרבי שלי את המלך המשיח, כי זה החיים שלי, אני כל המהות שלי, כל העניין שלי זה להיות מסור לגמרי. הרי במערש כבר נמצאים כבר בימי ההכנה לי"ג תשרי, אמנם לי"ג תשרי זה עוד לא יודע כמה זמן, איפשהו מתישהו בתשרי, כבר נמצאים בתשרי, תשרי זה עניין אחד, נמצאים מי הרבי עצמא, מי ג' תשרי זה הרבי עצמא חסליק, וזה כבר קשור לרבי מהרש, מה זה אותו עניין כמעט בערך, לא מה? נגדו כבר ניגוני שטטחוס, מה יש לך כבר, איפה כבר איפה להגיע, לרבי מהרש. חבר'ה, לחיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח הנבואנו. הנני מביא עשו מארץ אופן
הרבי מהרש"ב פעם במוצאי שבת, חבר'ה, אני אמרתי בהתחלה, התחלתי את ההתוולות של הסיפורים, סיפורים ידועים. אני לא באתי, אם הייתי מציע לכם חידושים, הייתם לא הייתם מקשיבים לי. אם אני מספר לכם סיפורים ישנים, אני לא מעניין אתכם. אז אין מה לעשות, תאכלו אותה. הסיפור הוא סיפור ידוע, המסקנות ששומעים סיפור אצל הרבי של המלך המשיח ב-770 זה מסקנות חדשות לגמרי, למען ישמעו ולמען הרבי של המלך המשיח. חבר'ה, יצא פה קובצים, לא יודע, בוחרים פה כן עוד את השיחות, השיחות של אקל הם שיחות של חידוש נפלא. מצווה 612 בתייג מצוות לא הייתה נלמדת, לא הייתה מתקיימת אילולי הרבי של המלך המשיח. רחמוד אצלן, עד שלא הגיע הרב שית המלך המשיח בדורנו, דור השביעי, הדור של כולנו מה שנקרא, וחידש את המצווה הזאת, לא הייתה מתקיימת המצווה הזאת. עד שבא משה רבינו והעמידה על אחת, למען ישמעו, למען במשמעותו הוא שיש משמעות לכל פעולה שעושים. במלך שיושבים בהתוועדות מוצאי ג' תשרי טוב שנפי ג' שנה סקל ושומעים סיפור שכבר שמעו אותו 453 פעמים עם, עם חלקים, כי יש סיפור שמעו אותו רק בחלקים, ועדיין שומעים את זה בהתוועדות כזאת, יש איזה משמעות אחרת לגמרי, משמעות חדשה לגמרי, משמעות של, אני לא יודע כמה בחורים היו פה באקל הקודם, יש פה בחורים שהיו פה באקל הקודם, חבר'ה, באקל זה אחרת לגמרי, זה לא כמו אקל של קורונה. יש פה בחורים שהיו פה, אוריה הייתה פה לפני שנתיים, התשרה של הרב אחרי המשטח מרבוכים, היה תשרה אחד של קוראים רווחים משתחווים רווחים, איך זה הלך? עומדים צפופים בשמחת תורה, משתחווים רווחים בראש השנה, כן? הפוך, אה? היה איזה תשרה אחד שפעם אחת נתנו להרגיש מה זה תשרה של החופים. לא, בדיוק ישבתי, אתה יודע, אני יסתי ערב הטיסה, השם ירחם, ערב הטיסה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להיות בבני ברק. כתוב בהגדה שפסח בני ברק, אז אמרתי יאללה. מי טוב שלמד דלת לא מוכר סבסבתי, אתה מבין מה המשמעות? אין חסידות, חסידות הכי קיקיונית בעולם, שזה אדמור פייק, שלא הומצא, עוד לא כתב מימיו עמוד לא כתב, כבר הרחיב את בית מדרשו מאז החמישים שנה האחרונות כבר 7-8 פעמים. 770 רחמון אצלן, הרבי של המלך המשיח, אתה יודע, הרבי מוציא קונטרס, מכניס אותו בסידור שלו, 770 לעולם עומדת, רחמון אצלן, צריכים לדרוש פה את ההרחבה. בדם יבנה 770, שדע לך. אמרת לך עם אוריה, או שאתה איתי עדיין. מה עם אוריה סימן? תדאג לו לחיים, או, לחיים. הרבי מהרש"ב במוצאי שבת, שבת אחת, מוצאי שבת אחת, רואה חסיד. אני לא יודע מי היה אותו חסיד, אני לא זוכר. לא זוכר מה היה שמו, אבל הרבי מהרש"ב רואה חסיד מבגדי שבת, אומר לו חסיד, רצונך לבוא עמדי, לשמש אותי. אומר לו החסיד, מי לא היה אומר כן? אפילו סגל מיורי שרון היה אומר כן, נכון? היית אומר כן, הרי במהרה שומר לך לבוא לשמש אותי. היית אומר כן? אתה יכול לשים לי לחיים? לא, אני לא רואה במהרה שומר לשים לי לחיים. לא מיני ולא מקצתי ולא רבע מיני. תגמור את הבקבוק, אין לך מילה, טוב, עזוב, עזוב. תשמור, זה מישהו יותר טוב ממני. הרי במערש מוצאי שבת רואה חסידים בגדי שבת, צירטוק של שבת, כובע של שבת, גרטה של שבת, אז עוד היה שתי מילים של שבת. הוא אומר לו הרי במערש, רצונך לבוא עמדי? הוא אומר לו בוודאי. אומר לו הרי במערש, יש כמה תנאים. שלוש תנאים, שאם אתה רוצה לבוא איתי אתה צריך לדעת אותם. תנאי ראשון. תנאי ראשון, ידוע שהרבי מהרש בקי וחכם הוא באומנות ומלאכת יד, והרבי מהרש בנה דברים במו ידיו,
אחד מהדברים זה שולחן שעומד בחדרו הקדוש של הרבי שליט"א מלך המשיח, שולחן שהרב מהרש בעצמו בנה, ועוד כהנה וכהנה דברים. כן, יש מנורה, מנורות שעמדו בתוכנית מלובביץ', מגילה שכתב הרבי מהרש עבור כל אחד מבניו, נכון? ככה כתוב, עבור שני הבנים שלו, ועוד ועוד ועוד. הוא אומר לו הרבי מהרש, אני בניתי סמובר. סמובר זה מייחם, מי שלא יודע. אני חייב פה לעצור שנייה סיפור כדי להסביר מה זה סמובר. סיפור, אם אתם לא מאמינים לי, זה כתוב. כל מה שאני אומר לכם כתוב. כתוב איפשהו, אם לא כתוב, יכתבו אותו מתישהו. יש עיתון מתקרא בית חיינו. במקביל לעיתון הגאולה יוצא עיתון בית חיינו. בבית חיינו כתוב שם סיפור כזה. שמע, הרב לצ'י, זה סיפור בשבילך. למה אתה הגעת באקל, הגעת, אני רואה אותך עם הזקן על השחור שלך. מגיע לפה רחמון יצא, תופס פה איזה, בוא נה, אני יודע שעושים מטוס אחד? לא נחזיק במטוס, אה? לא יומן. משפחת לצ'י דורות, אני לא נחזיק במטוס, לא יומן. מגיעים לאקל, אל, בוא נה. אתמול בלילה דובר על זה של קנאי נוסע כל פעם דרך מקום אחר. למה? שיראו שבן אדם נוסע עם 10 ילדים, זה משמעותי. בן אדם נוסע עם 10 ילדים לרבי, זה יש מה ללמוד ממנו. אז אלקנה, כך כתוב, אלקנה כל פעם היה נוסע, היה עושה סיבוב. למה שמה כבר ראינו, נוסע שמה, שמה כבר ראינו, נוסע שמה, כל פעם היה מוצא מקום שעוד לא היה. שיראו שיש משוגע, לא עושה משוגע, נסעו לשתי נשים, ונוסע לרבי. עם 10 ילדים נוסע לרבי, כי פשוטו, אני אומר פשוט שמקרא, מה שהרבי שליט"א מלך המשיח קרא פה שלשום מול כולם על בימה של עץ, אני לא ממציא מעצמי, מה שנקרא כתוב במחזור, במחזור, בסידור, כל אחד משהו מחזיק. למה אמרתי לך? או, שמליג מהשוקולד. שמניג מהשוקולד נכנס ביהודים, באחד משנות היהודים, לא, בבית חנו זה ככה זה כתוב, אני לא זוכר בדיוק, באחד מהשנים הראשונות הניסיון נכנס ליחידס, אולי זה החופים, אבל השנים שנקרא שאיזו לדבר מול הרבי, היו שנים כאלה. ושמניג מהשוקולד משוויץ נכנס ליחידס, זה כנראה היהודים. והרבי שליט"א מלך המשיח אומר לו, הרבי שליט"א דיבר איתו שחוץ ממפעל של השוקולד יפתח מפעל לגבינה, מפעל נוסף למוצרי חלב. אני חושב שכתוב שם מוצרי גבינה, אבל כתוב שיפתח עוד מפעל. ושמלניק כמו איש עסקים, כמוני כמוך, אני ואתה אותו דבר. תשמע, מה שאתה מגלגל בזכות, אני מגלגל במינוס. חופשי, מה אתה רוצה? אותם מספרים, רק שהבדלו ב... פלוס מינוס. מי זה פה? אורן, מתעורר. לחיים, אני ואתה שותים אותו קפה בסוף. הרבי שליט"א מלך המשיח אומר לו תפתח עוד מפעל. הוא היה חסיד עם כסף, הכסף כמובן צובע את ה... אתה יודע מה ההבדל, כסף צובע את המערה, כן? אז הוא אומר לרבי, אפשר לספר סיפור ביחידס? הוא אומר, רבי, אם אני יכול לספר סיפור. הרבי שליט"א מלך המשיח אומר לו תספר. אז זה מה שפעם מגיע בן אדם לחופץ חיים, זה מודפס בבית חיינו, כן? הגיע בן אדם לחופץ חיים ואמר לחופץ חיים שיש לו מקולת והוא רוצה לפתוח עוד מקולת. תשמע טוב, סיפור שביחה. אין, הרב לנשטיין, סיפור שביחה. הוא רוצה לפתוח עוד מקולת, הוא שואל את החופץ חיים, מה אתה אומר? יש לי מקולת בעיירה שלי, אפתח עוד מקול בצד השני. אומר לו חופץ חיים, פרנסה זה סמובר, הקדוש ברוך הוא משפיע פרנסה לבן אדם, זה סמובר שלו. יש ברז של סמובר, אם תשים עוד ברז יצא לך יותר? לא יצא לך יותר. מה שיש בסמובר, מה שיש בסמובר יצא לך, שתי ברזים, חמש ברזים, יצא לך אותו דבר מה שיש בסמובר. כאילו מה הוא מתכוון להגיד לרבי? הרבי אומר לפתוח עוד מפעל, אבל מה האזור של סימון ברז? זה אותו סמובר. תקשיב טוב, הרבי אומר לו, אני לא מדבר איתך על עוד ברז, אני מדבר איתך על עוד סמובר. שומע?
חזרה לסיפור של הרבי מהרש. לא, אני אומר לך שהרבי, לא, זה ההבדל בין הרבי לחופץ חיים. לא שיש, לא צריך להגיד פה. החופץ חיים יכול מקסימום לתת עוד ברז, עוד סיבוב בברז. אני מדבר על עוד סבובה, אני מדבר על עוד, על עוד כלי חדש, זה לא, לא בגדרים שלך, היא הטמבל, אתה מדבר עם הרבי על עוד ברז, אני מדבר איתך על עוד, לא עוד מפעל, מה אתה, אתה חי איתך בשוקולד, אמר איתך גבינה. טוב, הרב נצ'ו, תבין מה אני מדבר איתך, אני לא, לא אני. לחיים, לחיים. אתה רוצה קפה? מה אתה רוצה? יש קפה, יש לי קפה שחור, לסנר רבי, קפה שחור מספיק פה לכל התוועדות לכל לשלם. ככה שמעתי, שמוע, אלי אבוקדו שומר, אחד אחד. הרי במערה שאומר לו שלוש תנאים, תנאי ראשון, הפעלת הסמובר, חסיד אומר הפעלת הסמובר אין בעיה. אומר לו הרי במערה זה לא כזה פשוט. הרב מהרש היה אומן במלאכת יד. אומר לו, יש סמובר שאני ייצרתי. הרב מהרש ייצר סמובר, יש כמה סיפורים מהסמובר של הרב מהרש. לא צריך חשמל, סמובר שמחמם את עצמו. זה פטנט לפני המצאת הפטנטים. يعني לפני הסלולר, לפני המצאת האנרגיית השמש, סמובר שאתה מחמם את עצמו. יש איזה כמה סיפורים בסמובר הזה, סיפור המפורסם של הרב זמרוני, כן, עם החסיד שהתפלל. מכיר את הסיפור, ממן. השם ישמור, אתה כמו הרב לנצ'נר. לחיים לחיים. אני אומר לכם על הקפה של הרב לנצ'נר הביא מהארץ. לפני שספר את הסיפור מהרב זמרוני על הסמובר, אני רוצה להגיד שהרב זמרוני התוועד פה ב-770. חלטתי זה הודעה שאני צריך לסיים את ההתוועדות. נועם מורדכי בן שולמית, השירות... נבוא לפה. נחום מורדכי... מי זה נחום מורדכי בן שולמית? מה? מה, מגויס לצבא הרוסי? מה קרה לו? נחום מורדכי בן שולמית מגיע אל הרבי של המלך המשיח, שבת פרשת וילך עקל עשרום או אנושים, אנושים והטף, הטף זה הולך על צ'ופין. הנה אני מביאה ישראל מארץ אופן, זה הולך על אוקראינה, וקיבצי מארץ היורד, זה הולך על רוסיה. בום עיוור ופיסח, עיוור ופיסח זה צ'ופין. חבר'ה, תלמדו את המיימר, יש מיימר אחד של הרבי של המלך המשיח, הנה אני מביאה ישראל תפשיק אופחס. נתפס בסיירת הירוקה נחמה מרי חזל, הנני מביא אסלו טוב שיקוף חס, מוסבר שמה שהורו ויולדס, הריון ולידה. הריון זה שראשו בן ברכב, יולדת זה שכשאתה חושב שאתה מסודר, עומד הראש למעלה, הרגלי למטה. הורו ויולדס יחדוב זה עכשיו, הריון ולידה ביחד, הכל מבולבל, כל הסדר מבולבל, כל הסדר שעשוש מבולבל. חוכמו בינדס, חסד, גבורו, תפרס, הכל מבולבל, הכל ביחד. יחד עם זה יולדס, חבר'ה תלמדו את המיימר להבין מה זה אקל. אקל זה גאולה. נחום מורדכי משולמית גוזרים עליו שיגיע לרבי של המלך המשיח השבת, הקל שבת פרשת וילך טוב שיתפי ג' שיהיה בגשמיס אצל הרבי של המלך המשיח. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח הלמבון. הסיפור של הרבי מהרש, סיפור של הרבי זמרוני על הרבי מהרש. חבר'ה, הסיפור הידוע. לפני שספר את הסיפור אני אגיד למסקנה. אני אגיד למסקנה בשביל שספר את הסיפור. הרב זמרוני התוועד פה ב-770 ודרש באפשרותו של כל בחור ללמוד מיימר של הרבי בכל יום. יצא לאור, חבר'ה זה לא בזכות. מסתובב פה בן אברך שנקרא ישראל גרנובטר. הוא לא פה אני מקווה.
הוא לא פה. ישראל גרנובטר הוא בסך הכל באמת, מי שעושה את מה זה צינור של הרבי זה ישראל גרנובטר. תחתית שבתחתית של כל אחד מכם. והוא העידית שבעידית, זכה של עדו הרבי שאת המלך המשיח השפיע אלפי מאמורים שלא היו תחת ידם של חסידים. כל אחד באפשרותו ללמוד בכל יום מיימר שלם של הרבי שאת המלך המשיח, ואיזה מיימר ארוך שלמד אותו במשך יומיים ושלוש. והרב זימון התוועד פה בסמסד לפני כמה שנים ודיבר שכל בחור יכול לקחת החלטה טובה ללמוד מיימר בכל יום. והסיפור שמוביל לכך, סיפור ששמעתי אותו כמה פעמים הרב זמרוני, שהרבי מהרש פנה פעם לאיזשהו אברך ואמר לו, אברך, אני לא זוכר מי זה האברך, כתוב מי זה האברך, כתוב שמו סיפור הציבור הזה, ושאל אותו, התפללת היום? הוא אומר לו, אותו אברך, התפללתי. הרבי שואל אותך, התפללת, מה תגיד? התפללתי, הכוונה התפללתי. למה אם לא התפללתי? זה אומר שאני לא יכול, אבל אם התפללתי זה אומר שאני יכול. אמר לו, מה זה? כמו שהרב זימון אומר, מה זה, אני פלילי מהיסודי. מה זה פלילי? פלילי, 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 התפללתי, מה שאתה רוצה. אומר אותו, חסיד, התפללתי. והרבי מהרש אומר לו, התפללת, בוא איתי. למה אתה בוא איתי? לשמש את הרבי. והרבי מהרש לוקח אותו בשביל שתן לו תה, כפשוטו. הרבי מהרש לקח אותו לתערוכה של ציורים. וראה לו את התערוכה, ציור כזה, ציור כזה, שם הציור, הרבי מרץ מתאר את זה, אני... אין בכוחי ואפשרותי כרגע, הרבי מרץ מתאר תיאור של מלחמה עם הפגזים. אתה מכיר את התיאור הזה? הפגזים שורקים, הפצועים, זועקים. יש תיאור של הרבי... מה זה מלחמה? חושבים פה בחורים, דוחפים פה קצת בברכת כהנים, מלחמה. מלחמה! מלחמה כמו שצ'ופין עכשיו בורח ממת הגיוס. אנחנו מאוד אחרי בן שולמית, תהיה פה בשבת וילך. מה עשית ממנו? מה, הצבא הישראלי, הצבא הרוסי, הצבא האוקראיני, מי רוצה לגייס כזה טמבל? בוא, באמת, אני מוכן לתת עליו אישור. אני מוכן להעיד שנה טמבל. אין מה לעשות איתו בשום צבא. אפילו הצבא האוקראיני, עם כל הכבוד, אין מה לעשות איתו. בן אדם חסר תועלת. רק שחררו אותו לסבב סבתי, באמת, אני אומר לך. אני מוכן לתת עליו אישור, מוכן להתגייס תחתיו. אנחנו מאוד אחרי מן שולמית אצל הרבי שאת המלך המשיח, שבת פרשת ויקל. חבר'ה, למדתם חיטס, הקל אסורו, מואנושים, מאנושים ועטף. מי שלמד את הקונטרס, את הקובץ שהוציאו אשי להכנסת אורחים, מה זה בימה של עץ, מה רשי, חבר'ה, תלמדו רשי שיחס. מה זה הקל אסורו, בימה של עץ, היו עושים בעזרה, למה זה לא כתוב בעזרה רצותה? בוא'נה, זה דברים נפלאים, אני אומר לך, מי שלומד את התורה הזאת, החידושים של הרבי, אני אומר לך, רחמון יצלן, אי אפשר ללמוד את התורה. גוטים שבוא לרבי, גוטים תבוא לרבי, גוטים תבוא לרבי. מה עם גוטלים? לא הגיע לרבי? גוטים תבוא לרבי שאת המלך המשיח, מה יהיה? פעם אחת תבוא. נוסע, לא, חזור, כרדסים, מצם בזבז כסף. גוטלים. מחר בשבון הבוקר שיעור במיימר וחול אדום. המיימר וחול אדום זה מיימר סודי. טוב, מחר בשמונה בוקר תבוא, יהיה שיעור. שיעור המשך, שיעור שני, משלה בשיעור היום. לא היית היום בשיעור, אני ספרתי. לא היית היום בשיעור, ספרתי כי הייתי לבד, כמעט. נשמתי. גוטליב, תבוא לשיעור, סידס בוקר. הרב גינסבורג אומר, ונשא לשמתו באחד. עוד לא אחד, אבל... איפה חזנו הרב זמרוני לספר? רחובות אומרים רק משתיים יופף. משתיים יופף, טוב. זה רחובות, רחובות זה שייכים לרב גולוחובסקי, אני לא אחראי. סגל, נשאר משהו? חבר'ה, סגל הוא רשלצי, לא בגופו ולא ברוחו ולא בשפתו. במקווה שלא נבנה הוא ברשלצי. כן? המקווה נבנה? המקווה נבנה עוד אין לנו במים. סגל משלנו, שבתות חופשה מצפת, המצפת היא גדולה, לא? בית שמש, בית שמש גדולה?
בשמש גדולה, שהוא מגיע לראשון, הוא טובל במקווה של הישיבה. כן? בבקשה. יש... תרגע, אוליאב, לא ביקשו לך, אתה התפקיד שלך להכין קפה. לא יותר. הרב זירון יספר ככה, אתה שומע הרב לשדר? שמי אחרי פה, איפה לוין, מסכן, פגש אותי היום, לא אחת לדבר, באמצע השיחה של הרבה. אמר לי, אתה מוכן להתוועד? אמר, אתה מוכן להתוועד, אפילו לא כתב להקל במודעה. לקח מודעה, ראית את המודעה? משנה שעברה. תהיה שאת מת סיפוחם, ראית את זה? כתוב במודעה. הבין לי משקה בשנה שעברה. בדוק, קנה את זה לפני ראש השנה. 100%. בקבוק, ריק. תראה, ריק. שלא תגיד אני ממציא, אחר כך תגיד אני מדבר סתם נגד. אחי, שום דבר. הרב זמרון אומר, מה זה פילאטי, פילאטי, פילי. הרב ברש לוקח אותו לתערוכה, מסביר לו ציורים, ימינה, שמאלה, קדימה, קדימה, אחורה, בן אדם. לא התפלל. למה, מה לרב התפללתי, אבל לא התפלל. הרב זמרון פה אומר, פעם היו מקפידים על להתפלל לפני השקיע. אני אומר מה שהרב זמרון אומר, אני לא... קטונתי. ואני אומר לך את האמת, דבר הזה בגללי, אבל לא נעים לי להגיד. לא, אבל זה הסיפור בפני עצמו. והרבה מהרש יש לו זמן, מסביר לו הציור הזה, מה ציור, מה ציור. אבל מה הנקודה שהרבה שואל אותך, התפללת? התפללתי. הנה הנה. הרבה מהרש פונה לחסיד מוצאי שבת. כולם הגרתם, ראיתם שהרב זה לסטר עם שלקס שחור כמו שלפני שהרבנית אמרה להחליף את השלקס? אתה יודע שהרבנית אמרה להחליף את השלקס לבן? הרבנית ביקשה, היא אמרה שהרבי מעודד את השירה, רואים יש שלקס, הרבנית היא מקפידה עם דיסטנס של דור השישי. טוב, סליחה, חטאתי. חטאתי, הבאתי, פשעתי. הרבנית ביקשה שיחליפו את השלקס שקונים לרבי לשלקס לבן. שלא יהיה בולט, שהרי הוא מודד את השירה ככה שהסיר תוגזז, שלא יהיה בולט. יש תמונה שהרי בולט התורה, כן? מכיר את השלקס הלבן, כן? אבל זה השלקס, מה שנקרא, בשביל קופשניץ, איך קוראים לך? חיכו פה, ראית? יצא פה עם קודרס לשולחנות, חטאתי אני מכיר, חטאתי אני אומר היום, אני ניסן ירושלמי מיסודי. יצא פה היום קודרס, נקרא איזשהו משהו בלי יחי, רחמון אצלן, שזוון, לאסוף אותו. מאמר פרסום ראשון וואי, וואי, וואי. איך קוראים לך? שכחתי, רייכמן. הוא ידע, ישר ידע, אין כבד. פרסום ראשון מקפוס, פרסום ראשון מקפוס, חבר לך הזמן, אין. רייכמן, אתה נכשלת, נכשלת, עוד לא אמרתי מה אני מתכוון, פרסום ראשון מקפוס, אל תצליחו לבסר את זה בטי, ואתה נפלת. אני אמרת, אני אסיר את חטאתי. לא למדתי את המיימר. לא, לא למדתי את המיימר, לא, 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 עד כדי כך. ראיתי את הכריכה, ראיתי את הכריכה, נכשלתי בלראות את הכריכה. אתה מתחיל ללמד זכות על עצמך. הבן של אריק לוזון עשו לו ברית, גם זה זכות, אז מה? הוא לא הגיע לרבה עדיין. אז מה? הבן של אריק לוזון עוד לא הגיע לרבה, עשו לו ברית, אז מה? זה לא אומר שהוא משהו. קוראו לו מדה, אתה יודע למה קוראו לו מדה? כי הוא נולד בנחלה. זה הכל. נחלה זה מדה. איפה אחזנו הרי מהרעש? אומר לחסין מוצאי שבת, חבר לחיים לחיים. אחי, איפה אחראי לחיים? איך יש פה לחיים לאחראי, לאחראי? אין, סגל, אתה מפשל בענק, כמוני. מי אתה כמוני לגמרי? אתה רואה את הפרח על הניקוי שנבדתי פה פעם אחת, האויצר נטבע, נטמע, אכלת אותה. לחיים לחיים. נה? אתה רואה בקרים? אני לא שמעתי איפה מכרים, לא יודע. תלבוא בקרים, אולי זה יעזור לך. לחיים לחיים, אחי, אדוננו, מורנו ורבנו ורבנו ורבנו. רייכמן, נפסלת. נפסלת על אפס, אפילו לא אמרתי, אפילו קירשנזפט לא הבין לאיזה קינצוז אני התכוונתי, ואתה כבר נפלת.
אני אומר לך מה זה, אני ראיתי פה, מסובב פה פרסום ראשון של הקפוסטר, אמרתי מה הולך פה, רחמונס, אתה יודע, הרי בשביל המאה ה-15 באמת גאולה אמיתית ושלמה את כל עם ישראל. אתה יודע, כן, המאמר, השיחה של הרי בעוד הנון בייז, שמקדש חוניו, הכנה עם מקדש, אתה מכיר את זה? מקדש, הכנה עם מקדש בית, מקדש שלישי. מה, כן, זה לא יומן. ועוד כהנה וכהנה. גאולה אמיתית ושלמה, כשעל שולחנות בסמסמתי, בתיש רטוב שבגימל, מתפרסם פרסום ראשון מהקפוסטר, שלך זה, הרי משתמע חמשך, גואל את האחרוני האחרונים, לוקח, אתה מכיר את הסיפור עם, עם הבח ועם, ה, ועם, ה, ועם הקרנינר? זה שמעתי מהרב נוטיק, איפה פולה? פולה פה? פולה, פולה, פולה כבר שמעתי מהצסבוק כמה פעמים, שמעתי מהרב נוטיק. אצל הרי, אצל אל תראה בהסתובב, תזכיר לי שאני צריך לספר סיפור על הרי במערש הסמובר, אבל לפני זה אצל אל תראה בהסתובב הבן של הקרלינר ילד ב8 הסתובב, אתה לא מכיר את הסיפור שאני רוצה לספר. טוב, אורן און מכיר, אבל חוץ מאורן אף אחד לא מכיר. לא, הוא באמת לא מכיר. לא, הוא לא אומר סתם. אז איפה אחזנו? הבח. הקרלינר, הקרלינר נרצח על ידי הקוזק. והבן שלו גדל אצל, אצל, אצל אלתר רבי. ילד בשבונה הסתובב שם. ראית פעם ילד בשבונה בסמסמתי? היום הילדים שלי הגיעו לפה לרבע שעה. כל הבחורים באים אליי, וואי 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 וואי, רבע שעה הם היו פה באמונה, רבע שעה. כל הסמסמתי, בואנה, מה קרה לכם? פעם אחת ילדים נכנסים, תנו להם קצת להתגלגל לרצפה, קצת ללקק אבק. מה יש לכם, גללים של עכברים? מה אצל, מה זה נשמתכם? לא, בוא נבנה להם במחנה מושיח, כלוב. אתה לא. אני לא, אתה, בסדר. אני אגיד לך את האמת, שמתי את האש על הפירמידה, על הפירמידה שפגימל, פגימל במרכאות, פגימל זה פגרה, לא יודע מה ראשי תיבות, אה? טוב שם, היי טוב שם פגימל זה ראשי תיבות, התמימים עם פועלים גאולה שלמה. זה היי טוב שם פגימל, התמימים עם פועלים גאולה שלמה. שלא יבלבלו לך את המוח, זה היי טוב שבגימל התמימים פועלים, זה רק התמימים יכולים לפעול עכשיו! נאו! לחיים לחיים, מחי המלך. בקיצור, אני לא זוכר מזה היה, הבן של הקרלינר מסתובב אצל האלתרי באמצע התפילה ועושה בלאגן. אני לא זוכר מזה היה, אחד שמה, מה זה ילד הזה בן 8 עושה פה בלאגן? ילד, אתה יודע, ילד. אלתרבי לקח אותו תחת חזותו. אלתרבי לוקח ילד תחת חזותו בראש השנה קיפר, אתה יודע איך זה נראה? איפה אלתרבי, איפה הילד? הילד הפריע לגדולי חסידי אלתרבי, הפריע להם בשעה דבקותם. והיה אחד מהחסידים שערער מה הילד הזה מפריע לנו בן צפילה, לא זוכר מי זה היה אתכם אותו חסיד. מי? אייזיק מומיל? אני שמח על אורן, אייזיק מומיל. אייזיק מומילר הוא... מה איזה זה מפריע לנו? ואלתרבי אומר לו, תשמע טוב. מכיר את הסיפור הזה? אומר לו, אלתרבי, אומר לו, תשמע טוב. האבא של הילד הזה, כן, הקוזק, כידוע, הקוזק הלכה אותו שהוא לא ענה לו ורצח אותו. וה... הבח, הבח, כולם מכירים, כולם לומדים פה ניגלה, אני לא צריך להגיד בו מי זה הבח, זה, כולם מכירים פה מי זה הבח. הרשת צינו לומדים מי זה הבח, אלא אם כן זה כתוב בחייל. אם היה כתוב בסיפור של החייל, הבח, הם יודעים מה זה, אם לא, הם לא יודעים מה זה. הרשת צינו לומדים, חוץ מהסיפור של למדן החייל, החייל למדן, לא משנה, הם לא מכירים, חוץ מסיפורים לא יודעים. הרשל"צים יודעים רק סיפורים, וזה מעלתם, הרשל"צים מנותקים מענייני העולם הזה. חוץ מניגלה והסיפור של הרב, הרב ויצלר, לא יודע שום דבר. רחמן ברחת לי, רחמן, לא ברחת לי. אה?
הכל זה בור של זה בשביל לעשות רושם, בשביל שיבואו, אני אגיד לך מה, לא, זה יורמן, הרב אצילר, לא, זה עניין, עניין אלוקי, הרב אצילר מוציא קומץ לפורשים, שהיה אמור למשוך אליו את גדולי למדני חב"ד, את מי זה מושך אליו? את העמית של הזבל שתצף בחן המדרגות של, של הבניין הבאוך של אשל, אף אחד לא, לא מסכים לשון בו, אתה יודע, הבניין הכי מעוך, שגם בו אף אחד לא מפנה את הזבל, ואחרי תשרי, חודשיים אחרי תשרי, לא נעים מבעל הבית, מפנים את הזבל, ומטפטף בחן המדרגות כמה טיפות שעוד נשארו, והם מגיעים לרשלץ, והרב אצילר כולו מונח בעליונים ומדבר בתחתונים. והוא כולו כותב כל את הפורשים, כולו מונח בעליונים, מגיעים אליו גוטליב, איפה גוטליב? גוטליב. לא, האמת, גוטליב. גוטליב זה טפטופי התחתונים. גוטליב. לא נברר ראשון לציון אליי בשביל ששגע את הרב לצל, לא אותי. תשגע את הרב לצל כמה שאתה יכול. עזוב אותי במנוחה. לחיים לחיים. מרדכי? מרדכי. ואני כותב כל שעת ציבור מרדכי. אל החשד פני המלך. ולפחות. פחות, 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 פחות. לך הרב לשנר. הרב לשנר זה התרופה שלך, אני לא תרופה, אני בסך הכל מכה. איפה אחזנו? רייכמן? אה? לא, לא, רייכמן, איפה אחזנו? אה? אבך, או אבך, יישר כוח, הרב לשנר מחזיק בסמובר, אנחנו התקדמנו. או, הרבי רואה שאותו תלמיד מקפיד, מי זה היה? זה קרוי מילר. מקפיד, מקפיד על הילד הקטן שעושה בלגן באמצע ראש השולה, קיפר עושה בלגן. אומר לו, הרבי ככה, אבך, הגיע לבית שמעלה, וכשהבח הגיע לבית שמעלה ישבו בית שמעלה ודנו בדינו, ואמרו שפעם אחת הלך הבח ברחוב, יש לי פה את פול נוטיק בעידי שכך אבא שלו סיפר בערך, אבל אני מספר את הנקודה של הסיפור, והבח הלך ברחוב ועשה אפשי, התעטש בלשוננו. בן אדם הולך ברחוב, עושה אפשי. עשה אפשי. מעבר לגדר הוא לא ראה, מעבר לגדר, היה שור וחמור רועים יחדיו, היו קשורים ביחד בקיליים. הוא לא ראה אותם. ומהאפשי של הבח, הם זזו. כן? אפשי, הם זזו. והבח הגיע לבית שמעלה ואמרו שהוא לא ראה, הוא לא ידע, הוא לא התכוון, אבל מאבשי שלו שור וחמור זזו יחדיו, ולכן הוא צריך ללכת לגנום. מה זה דרך לגנום? בדרך לגן עדן הבח צריך לעבור דרך הגנום. אתה מכיר את הסיפור עם הגנום? פעם אלתרבי יצא מחדרו ואלתרבי אמר שנשרף הגיהנום, למה הדליקו את האש? היו כמו דוב הציק, בן אדם לא יודע, בן אדם אומרים לו להיות משבק, אומר משבק, לשרוף, לשרוף, בן אדם שורף את הגיהנום, לא מבדים מימין ושמאל, אתה מכיר את הסיפור עם אלתרבי? ונשרף הגיהנום, מרוב שהדליקו את ההסקה, נשרף הגיהנום והגנום נשרף, הדליקו את הגנום, הגנום נשרף. אמרו מה נעשה, הגנום נשרף. מכיר זה? הגנום נשרף. אמרו מה נעשה? ניקח את הגן עדן, זה המלון של אשל השם וחדש, נעשה אותו גנום, גנום. הגן עדן שהיה פעם, לפני 10 שנים, נעשה אותו גנום. ונבנה גנום חדש. ולקחו את כל אלה שהיו, נבנה גן עדן חדש. יישר כוח, איך קוראים לך? זיברשטיין. זיברשטיין. נבנה גן עדן חדש. ובנו גן עדן חדש. ואת כל אלה שהיו בגיהנום, הם כמו הרב לשנר,
שלוש קומות בעולם של אשל על שמו, מה שנקרא בטאבו. מנדל מגיע, עושה התרמה, אומרים לו, תרם לו לשלר. הבן אדם סגור. וואלה, הבן אדם, אני מקנה בו. לא, הכל מכינה, הכל נטו מכינה. הכל לא תחמוד. של יוסף רוזנבלט שהיה פה אתמול בחזנות של... של החזן של מוסף, רחמו הנצלן. הכל זה לא תחמוד. אתה לא מבין בחזנות. אתה מבין בחזנות? הכל לא תחמוד של יוסף רוזנבלט. הרבנית שומעת יוסף רוזנבלט בבית. אתה יודע זה? והרבי של תמלך המשיח בדרך אגב שומע. לא תחמוד של יוסף רוזנבלט בדרך אגב. אני לא מבין בזה. אבל יוסף רוזנבלט ישמע בבית של הרבי של תמלך המשיח בפרזידנט. למה? כי הרבנית שומעת. זה מה שיש ב... תקליטורים, אני לא יודע איך להסביר פה מה זה. תקליטים, הרב לשא יודע מה זה תקליטים. רחמן, אתה שומע, רחמן? איפה אחזנו? אבך אומר את הרבי לאיזה קומלר שאבך הגיע לגן עדן, באו בלי שמעלה ואמרו, אני לא מקשיב לאורן, לא מקשיב לו, עוד אין מי שלא שומע כלום. למה? כמו בתקיעס, לא שומע כלום. עוד אין מי לא שומע כלום. אומר אבך, יושבים בית ישמעאל אומרים, אבך, מה, לא גן עדן? יושבים בצד שמאל, הצד של פולנוטיק. אומרים, אבל פעם אחת הוא עשה אבצ'י. ומאבצ'י שלו שור וחמור ראו יחדיו. איפה הלחיים של אחרי אחד בלילה? אפילו לא אחד בלילה. יש בכוסות שם. שומע רייכמן. הרב רייכמן. אומרים מה נעשה איתו. הבן אדם, כליים. אמרו בדרך לגן עדן, הוא יעבור דרך גנום. והבח, זה שמעתי ברב נוטיק, הרב נוטיק ראה את זה במו עיניו. הרב נוטיק הוא באמת היה בעולמות העליונים. הוא מסתבט היה בעולמות התחתונים, אבל הוא היה בעולמות העליונים. הבח עבר בגנום, אמרו לו שיעבור בדרך גנדן, יעבור דרך גנום. הוא בדרך עבר ועשה ככה עם הידיים. כל מי שנתפס, נתפס. אומר הרב נוטיק, אני אומר לך מה הרב שמעתי הרב נוטיק, והתראה באמר הזה לאיזה קומילר. אומר לו, אבך יושב, מציץ בחרקים, מבקש, הלוואי שיתנו לי לראות את האבא של הילד הזה ב8, שיתנו לי לראות אותו בגן עדן. אתה מבין מה זה? אני אומר לך, פולה מעיד. יש לי פה עדות, הבן הקדש הרב נוטיק כמעט, לוי הגיע? לא ראיתי אותו. לוי נוטיק שלו רפואה של מאמן, כמו פולה לפחות. שיבאי כמו פולה. חס ושלום. אני מקבל, מה שאתה אומר אני מקבל. שומע, איפה אנחנו הרב מהרש? הרב מהרש לוקח חסיד, אומר לו, חסיד? מי זה השמו? אין על דור נורן. מה השם שלו? שלום שלום, מה השם שלו? הרב מהרש לוקח חסיד. אומר לו, חסיד, רצונך לבוא עם מי? מוצאי שבת. שומע, אברהם, לא אברהם אורן, איך קוראים לך? רייכמן. הרב רייכמן, קוראים לך הרב רייכמן? לא קוראים לך הרב?
זכרון לברכה. להבדיל מן החיים לחיים לחיים. מאיר רחמר, מאיר? לא יודע, אני לא סומך על אדרי. מאיר? מאיר רחמר. אני ממש לוקח חסיד, אומר לו, אתה רוצה לבוא איתי? בטח. קח את הרב לסטר, עם הזקן הלבן, יעני שלו, בן אדם צובע עם שדה לבן בשכה שיניים. בעצם גדליה, בן אדם צובע את הזקן שלו עם בשכה שיניים. אני עד. לא יכול להיות שלרב יעקב לסטר יש זקן לבן. צובע. עצום גדליה, צובע עם בשכה שיניים. חופשי. איך הוא מגיע לפה ועושה עצום גדליה עם זקן לבן? זה רק בגלל שהוא... זהו. אומר במערה שיש לי שלוש תנאים, שלושה תנאים. יחב זה שגיד עם הלמולי ליבה שלו. תנאי ראשון זה לדעת איך להפעיל, איך להפעיל את הסמובר. בשביל להפעיל את הסמובר יש לחמם את המים. ימינה שלוש פעמים, שמאלה פעמיים, למעלה, למטה וכולי. זה דורש אומנות. לדעת להפעיל את הסמובר זה דורש אומנות. אבל החסיד שומע שהרבא אומר לו איך להפעיל את הסמובר, הוא אומר כן רבא, הנני להפעיל את הסמובר, אני מוכן. הרבא אומר לו הבנת? הרבא מהרש אומר לו הבנת? מה הוא יגיד? לא הבנתי. מה הוא יטריך את הרבא עוד שתי דקות להסביר לו? הוא אומר כן רבא, הבנתי. אומר לו רבא מהרש תנאי השני, תנאי השני, כשאני מתעלף הרבא מהרש בדבקות, כשאני מתעלף לא להעיר אותי שום דבר, לא להעיר אותי, לא לגעת בי, לא לדבר איתי. תנאי השלישי, כשדופקים בדלת ברכבת, דופקים בדלת פעם ראשונה, דופקים בדלת בשביל... וואי וואי וואי, אומר הרבי מהרש, התנאי השלישי שדופקים בדלת פעם ראשונה, דופקים בדלת זה ביקורת דרכונים, זה מה שנקרא בודקים את הכרטיסים. הכרטיסים בודק את הדרכונים, בודק משלמת מהחלקה הראשונה, מהחלקה השנייה, בודק מה אתה. אחרי זה אתה נועד את הדלת, לא פותח אף אחד. החסיד באים אליו, תחשוב יעקב לסטר באים אליו, אומר הנני, מה הרבי רוצה? אני סמובר, כל שלושה תנאים הנני. אותו חסיד יוצא עם הרבי מהרש ברכבת. יוצאים ברכבת. הוא נגדי. גוש קטיף. מה שהוא רוצה הוא נגדי. אני לא יודע מה הוא רוצה אבל הוא נגדי. למה אתה... על אבא זוגות. חכה, דיברנו על מאמר כל יום. דיברנו? ארבע זוגות בכל יום חוץ מיום כיפור. ארבע זוגות בכל יום. אוליאב קדוש. אליאב. מה ההבדל בין אוליאב לאוליאב? לא יודע. היי. טמבל. Ya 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 da ya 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 na ma ya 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 na ma ya ya a ya na na me ya da da
הרבה פעמים אנחנו מרגישים כאילו אוי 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 אוי, איך נצליח להיכנס כאן, מה נצליח לעשות כאן, ואז פתאום ככה אומרים לך, הלו, מה אתה מחזיק את עצמך חגב? נספר לכם מה יש שהיו לפני כמה שנים. משפחת לנצ'נר עברה דירה מרחוב עזרא 30 לרחוב מירי המזרחי 10, והיה לנו התלבטות מאוד גדולה איזה שלט לשים על המרפסת. זה ברור שהשלט המתאים זה שלט של יחי אדוננו, אבל מכיוון שהשכנים מעבר למרפסת זה כולל אברכים על שם הרב בר שאול זצ"ל, שהכולל הזה נחשב למעוז הליטאי של רחובות, והרב רוצה שזה אורות דתו ובכלים דתיקון, אז התלבטתי אולי השלט שיתאים יותר שזה כלים דתיקון זה איקונה לביאת המשיח. הבניין היה בבנייה ומדי פעם צריך להיכנס לראות אם אם בונים בסדר, אם לא שוכחים איזה חדר או משהו כזה. ויום אחד כשאני יורד מהבניין, אז שני אברכים עוצרים אותי בזה ואומרים, אתה קנית פה דירה, נכון? אומרים, כן, למה? אומרים, יש לך אולי איזה קרוב משפחה זגג כזה שמתקן זכוכיות? אני שואל אותה, מה הקשר? אומרים, אם תשים פה שלט כמו איקונו לביאת המשיח או משהו כזה, זה יכול להרגיז את האנשים שם, אז יהיה לך הרבה עבודה לתקן חלונות. אמרת להם, תודה רבה, תודה רבה, באמת תודה רבה מעומק הלב. כי בואו נאמר ככה, כבר בין כל וכה אני מסתכסך עם השכני, לפחות שיהיה בשביל מה. אבל של איקון לביאת המשיח להסתכסך. אז שמתי שלט יחי גדול ויפה, והייתה שם, אני לא אריך את כל האירועים הגדולים שם, כולל תשובה של הרב. אני רוצה נקודה אחת לספר בסיכומו של דבר. הם החליטו שבשביל שמהכולל, מהמרפסת, לא יראו את השלט, הם שתלו עץ שיח שילך ויגדל מהר מהר ויסתיר את השלט. באותם הזמנים נושאי דגל של המשיח ברצינות, מה שנקרא הטרוריסטים האמיתיים, היו החבר'ה בצפון. איפה קירשנזפט? בקיצור, הבן שלי ארגן שם עם עוד כמה חבר'ה מבלי ידיעתי, הגיעו כמה חבר'ה, הם לא לקחו את החשבון נכון, הם הגיעו בשעות הערב במקום בשעות הלילה והתחילו לנסר את העצים, חטפו מכות והלכו, לא הצליחו לסיים. אבל אין בעיה, אתם יודעים, חבדניקים לא מתייאשים. אחרי כמה ימים הגיעו באמצע הלילה, חתכו את כל השיחים, את כל העץ, זהו, הכל הושכב על הרצפה, רואים מחדש. אחרי יומיים מתקבל אצלי בתיבת הדואר מכתב, יעקב לנצ'נר, אתה מוזמן לדין תורה בבית דין הרבני ברחובות, ועד אז יש עליך צו איסור זמני לא לכרות עצים בחצר הכולל של האברכים. טוב, האמת היא שאני בהתחלה חשבתי על עמי, מה אכפת לי, שיתבואו, מה, אני צריך ללכת. אבל אז עוד הייתי לטוב ירושלים, והסבירו לי, תשמע, אתה לא יכול לעשות איזה חילול השם, תובעים אותך לדין תורה, אתה חייב ללכת. טוב, הלכתי לדין תורה, אחרי שצוידתי בכמה עצות טובות מה לעשות, ונתברר שמולי עומד יהודי שהוא מנהל הכולל, הוא מייצג את הכולל, והוא תובע. אז לפני שמתחיל הדיון, אני אמרתי, אני חשוב לי מראש לדעת שהוא באמת מייצג את הכולל. למה זה חשוב לי? כי חוץ ממה שהכולל רוצה לתבוע ממני על קריטת עצים, שאני כן שייך או לא שייך, זה לא רלוונטי, אבל לי יש מה לתבוע על זה שמהכולל זורקים עלינו אבנים כל הזמן ולכלוכים הביתה, אני רוצה לדעת אם הוא רק מייצג את הכולל בשישים הוא יזכה או יוכל לקבל את מה שהוא רוצה, או גם בשישים יחייבו אותו, יהיה מוכן לשלם. אז התחיל דיון שלם, והבית דין מכניסים אותנו ומוצאים אותנו, מכניסים אותנו ומוצאים אותנו. ואז באחד ההפסקות שאנחנו שנינו בחוץ, אני אומר לו, הרב כהנא, אתה יודע,
אני לא יודע אם לך יש ספק, לי אין ספק מי זוכה בדין תורה פה. מסתכל עליי במבט כזה, שואל מה אתה מתכוון. אמרתי לו, כבר לפני הרבה שנים היה הבטחה של המגיד ממזריץ' שכל מקום שבו תהיה מחלוקת בין חסידים למתנגדים, יד החסידים תהיה על העליונה, כך שברור מה הולך להיות פה הסוף. ואני אומר, אם כל האירוע הזה היה רק בשביל הדקה הבאה, זה היה שווה. הוא קפץ כמו שחטף נשיכה מהקרב, ואומר, אני מסנגד? אני רוצה שתבינו, אני חי בדמיונות שמי שנמצא מולי הוא מסנגד, ובשבילו אני העלבתי אותו באלבון הכי גדול שקראתי לו מסנגד. אני אומר, זה לימד אותי לקח שבמשך השנים ראיתי את זה עוד פעם ועוד פעם. אין היום מסנגדים, ואני אומר בינינו חבר'ה, אין היום אנטים, זה לא קיים, זה פשוט לא קיים, אין לזה מציאות. יש סיפור על הברדיץ' עובר על לקונה עבדיו בדין. מה היה הסיפור? קראת הסיפור? לא. הברדיץ' עובר מספר, הגיע בתפילה לקונה עבדיו בדין, פתאום כולם רואים שהוא נהיה חיוור, אבל בצורה ממש ממש לא טובה. אחרי כמה דקות מתאושש, מבסוט כולו, ממשיך את התפילה. שאלו אחרי זה מה קרה, אז הוא אומר שהוא מסתכל מה קורה למעלה, הוא רואה את הסמכמם סוחב שק מלא. מה יש בשק המלא שהוא סוחב שם? כל הדברים שיכולים לשרת את האינטרס שלו במשפט שם למעלה. בקיצור, הוא מבין ששם העניינים לא טובים, אבל פתאום הסמכמם מסתכל והוא רואה שעכשיו באמצע ראש השנה איזה יהודי עשה איזה עבירה שאופ, אפשר לצרף אותה לסל. מיד הוא קופץ, יורד למטה בשביל לראות את להביא את העבירה לצרף אותה לסק, ובינתיים הברדיץ' אומר, תפסתי את הסק והתחלתי למשש את הסחורה שם. אני מסתכל, אני רואה איזה עבירה, בעצם העבירה, היהודי הזה בכלל לא אשם, הנסיבות האלה נפלו עליו, וזה הסיבה של זה, וזה הסיבה של זה. בקיצור, הוא הולך ועבירה אחרי עבירה, הוא ממסס אותה, ולא נשאר כלום. הסמכמם עולה למעלה, מגיע לסק שלו, פתאום הוא רואה אין כלום. הסק התרוקן לגמרי. התחיל לצעוק עליו, גנב! מה זאת אומרת? גנבת? אתה צריך שלם. מה שגנבת לי את כל העבירות שהיה לי פה זה העבודה שלי, אתה צריך שלם. והסמכמם יודע גם תורה, הוא אומר, אתה יודע, אתה צריך שלם כפליים. הוא אומר, אבל אין לך, אין לך, אין בעיה, נמכור אותך. נמכור לעבד. קיצור, הולך מלאך ראשון, אתה מוכן לקנות אותו? מסתכל, הברדיץ' אומר, עזוב, זה תיק גדול, לטפל בו כל הזמן, וזה פה למטה, לא בשבילי, לא קונה אותו. הלך לשני, לשלישי, אף מלאך לא רוצה אותו. עד שהגיע לבורא עולם, בורא עולם, נו, בסדר, אני קונה אותו. לקונה עבדיו בדין, אתה בא ואתה מתחיל להשמשמש את כל המסנגדים, את כל האנטים, אין כלום, מה שזה באמת רק עוד קצת, עוד קצת לקרב אותם. כמו שכל אחד, כל אחד שיש לך אפשרות להעלות אותו לרמה קצת יותר גבוהה, קצת יותר ללמוד איתו, קצת באהבת ישראל, זה מה שחסר. לא יותר מזה, פשוט עוד קצת ללמוד את העניינים, זה מה שחסר באהבת ישראל. ושתבינו, אנחנו, אלה שנושאים את התג יחידה, אלה שמכריזים בכל מקום, אנחנו מאמינים, רבי מלך המשיח חי וקיום, אנחנו אלה שצריכים להפגין את זה, לא רק בהכרזות, אלא גם בפועל ממש. כשהרבי נותן לנו הדרכה, שייפטים נון א', תבינו, יהודים, שוטרים נגמר, הגענו לדור של היועצים, היום אתה רוצה לפעול לענייני משיח, זה לא הולך באלימות. לא באלימות פיזית, לא באלימות מילולית, לא בלאג. היום הכל עובד רק דרך יועצים, פנה לשכל. אנשים מבינים שכל. אנשים מבינים, תסביר להם שזה העניין שמה שהרבי רוצה.
זה כל מה שיש חבר'ה. לחיים לחיים, שבאמת נזכה להיות חיילים טובים של הרבה, ובעזרת שם ככה, כמו שאתם רואים את כל התלונות על זה ש-770 נשאר קטן ולא גודל, בגלל שאומרים על חבל אולי כאן בדקות האלה להשגיע, כי אוטוטוט כולנו על העננים בדרך לירושלים. חיים חיים, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח ללבוד.